איזה מצחיק זה המסך הזה. נכון? איזה מצחיק זה אבל זה קצת מיקרוקוסמוס למה שכולנו קצת מדברים פה, ומה שאני רוצה להעביר בהרצאה הזאת. וזה כאילו קצת מדגיש את הנקודה שאני רוצה לדבר עליה, כאילו כשאנחנו מפתחים תלות מול טכנולוגיה, כאילו איפה זה מוביל אותנו? בסופו של דבר יש כאן מערכת מאוד מתוחכמת, וכנראה מישהו ממש חשב על הפיצ'ר הזה, שזה יעלה וירד כשאומרים מסך או משהו. לא הבנתי את האלגוריתם כאן מאחורה. אבל זה פשוט, אנחנו בתלות מול המסך הזה באיזשהו מקום. ועל זה אני רוצה לדבר. פשוט על הסיפור הזה. פשוט על משהו, על הצביטה הקטנה הזאת שכולנו מרגישים כשאנחנו משתמשים עם AI. האם זה בסדר? האם זה לא בסדר? מה יהיה אחר כך? מה יהיה בעוד 100 שנה? כשאנחנו עכשיו משתמשים בכוח על זה. אז אני רוצה לספר לכם מה ההבדל בין סוכן שחושב בשבילכם לבין סוכן שחושב איתכם. מישהו שאולי הוא מאמן מחשבה. ואיפה זה פגש אותי? שהטכנולוגיה לא מצייתת. הופה, נכון. זה בדילי, נסתכל על זה. אוקיי. אז כשהקמתי את יחסים עם מסכים, הייתי מאוד מאוד להוט להפיץ את הבשורה על איזון בין טכנולוגיה לבני אדם, על הביולוגיה. כאילו, כולנו מרגישים שטלפונים, יש להם איזשהו תפקיד מסוים בחיים שלנו. זה לא סתם עוד איזושהי טכנולוגיה, זה קצת אולי השלוחה של היד שלנו. אולי הוא קצת משפיע על איך שאני מרגיש, על איך שאני מתקשר. ויש לזה המון משקל, ולצערי זה לא נושא שהוא מספיק מדובר. אז הקמתי קבוצת וואטסאפ, מעבר לזה שהקמתי פודקאסט, שתום התראיין שם פעמיים, בין האורחים הראשונים שלי, אחרי דן אריאלי, האמת היא שזה היה אחד אחרי השני, שבזכותך נראה לי גם הגעתי אליו. לא משנה, מפה לשם, חברה שלי עזבה את הקבוצה של היחסים עם מסכים, כי זה הרגיש לה יותר מדי AI. וזה נכון. זה היה לפני הסדנה של תום. לפני שהוא ככה קלה, זה היה כזה לפני האג'נטים, קצת לפני שקלוד קוד היה כזה ממש דבר, והיינו צריכים לעשות הרבה העתק הדבק. ואני התאהבתי ב-AI, ואני הרגשתי שאני שליח של איזון בין טכנולוגיה ל-AI, לבני אדם. ובסופו של דבר אני קיבלתי איזשהו אגרוף בבטן, איזשהו, כאילו, היא אמרה לי, עזב את הקבוצה, כי זה, וואלה, זה הרגיש לי AI. אבל אני ניסיתי שזה יהיה, וזה ייתן את הערך. בסופו של דבר לא עמדתי במבחן התוצאה. כי ראיתי את העזיבה הזאת, שהולכת ומצטברת, והבנתי שאני לא רוצה יותר להשתמש ב-AI כדי לכתוב פוסטים, כי האם זה באמת אני, וגם אם זה ממש נראה לי איכותי, זה כאילו, זה בסופו של דבר זה לא מחזיק. כי מה לעשות? אני התמכרתי ואני התאהבתי. התאהבתי ב-AI, ולא ידעתי מה המחיר שאני משלם. לא ידעתי מה המחיר. ואנחנו משלמים הרבה מחירים. ואני מכיר את זה דווקא מטכנולוגיה, לאו דווקא בינה מלאכותית. אנחנו תכף נדבר על אבל אני בעצם החלפתי את היכולת שלי, את האותנטיות שלי, החלפתי אותה במהירות ונוחות. התמכרתי לנוחות ויעילות. ותכלס, זה לא קצת מה ש-AI עושה. מקל לנו לחיים, אנחנו מקימים אפליקציות ככה, זה לא קצת מה שחזר על עצמו בכל אחד מההרצאות, ואני דווקא אומר את זה לחיוב, כי זה כוח על, זה מטורף. זה מטורף שאנחנו פאקינג יכולים לעשות את זה, להקים את ה-Tuesday, ותוך כדי שאני הולך באיקאה, אני פאקינג מקים, זה מדע בדיוני. וזה עכשיו. מה יקרה עוד 10 שנים? אז אנחנו משלמים. אנחנו משלמים בכל מיני דרכים ל-AI. אבל איזה עוד מחירים אנחנו יכולים לשלם? כאילו, מה אנחנו עתידים לשלם בלי לשים לב? כי אני לא שמתי לב שמכרתי את האותנטיות שלי בשביל נוחות. לא שמתי לב לזה, זה פשוט קרה. פשוט ראיתי את המחיר וזה הייתי כזה מין... ומאז אני לא כל כך רציתי להשתמש ב-AI. כנראה שזה לא הקליקר. כנראה שזה לא הקליקר. אז... מה שאני רוצה להגיד זה שיש מחירים סמויים לשימוש בטכנולוגיה. יותר נכון, יש מחירים סמויים לתלות. ומה AI עושה בשבילנו? איזה כוחות על הוא מביא לנו? ואיזה מחירים אנחנו משלמים על זה? וסביר להניח שכולנו מרגישים את הצביטה הזאת, שמין נותנת לנו איזו אינדיקציה, אבל אף אחד לא באמת רוצה להתעסק בזה. אז
אני רוצה, בואו ניקח אחורה בגלל שזה. אתם זוכרים? בואו ניקח משהו שמוכר לנו, שהוא ככה קרוב לליבנו. אתם זוכרים שלא מזמן לא היה לנו GPS? אז אנחנו, בסופו של דבר, בתור בן אדם שגדל כאילו, הייתי קצין בצה"ל ולמדתי המון עבודת שטח, ואימנתי את שריר ההתמצאות שלי. ואני תופס מעצמי בן אדם שכאילו, לפני שהיה Waze, הייתי כזה גם עם אטלס כבישים, אימנתי את השריר של ההתמצאות שלי. אבל כשלא היה Waze, אנשים לא הגיעו לחתונות, שליחים לא הגיעו ליעד. כאילו, וזה היה פשוט, זה היה מצחיק. אנחנו הלכנו הלוך ושוב וניסינו. אבל תכלס, אני הגעתי היום עם Waze. אני לא הייתי מודע לנקודה הזאת הספציפית. אף פעם לא הייתי בבני ברק, אוקיי? לא הייתי מגיע לנקודה הזאת, גם במהירות, והייתי יכול לחשב, בכביש הזה זה ככה, בכביש הזה. הרווחנו כוח על, יש כאן כוח על. הוא באמת טוב. אבל האם הוא שווה את הכושר ההתמצאות שלנו? לא יודע. האם יש פה אמצע? זה משהו שאנחנו צריכים לברר ביחד. אז הרווחנו כוח על, אבל במידה מסוימת, במחיר של התנוונות קוגניטיבית, אוקיי? קישור מאוד מסוים שנקרא התמצאות מרחבית. אבל זה קצת בסדר, כאילו זה העולם. האם אפשר לחזור אחורה? אי אפשר לחזור אחורה. במיוחד לדור הצעיר שלא זכה לאמן, שלא זכה ללכת ברחוב ולשאול, תגיד לי, איפה זה הזה? אוקיי, לזכור ימינה, שמאלה, זה. חברים, לזכור, אוקיי? אתם זוכרים שפעם הייתם זוכרים מספרים? אוקיי? פעם זה היה דבר. אז סוכנים מביאים לנו כוחות על, הם מביאים לנו כל מיני כוחות על, אוקיי? חלקם מגניבים, אבל תחשבו שזה לא, זה לא קורה בוואקום, אוקיי? זה כמו מגדל ג'נגה, בסדר? ואם אנחנו ניקח את Waze, אנחנו מוצאים בלוק אחד, צריך להסתכל פה, אנחנו מוצאים בלוק אחד ואנחנו שמים אותו למעלה, אז בעצם לקחנו את הכושר ההתמצאות שלנו, ושמנו וקיבלנו את הכוח על שנקרא Waze, אוקיי? בעצם לא צריכים יותר לחשוב על התמצאות. אבל המגדל שלי, אפשר לקרוא לזה הקוגניציה, המוח, הוא קצת נחלש. לא בגלל שאני טיפש, זה בגלל שיש לי שריר במוח שלא זכה לאימון. מספיק. ובואו נחשוב על עוד דברים שאנחנו מקבלים מ-AI. הוא מכין לנו פוסטים, הוא בונה לנו דברים. בואו נדבר על מקודדים שפעם ממש נאלצו לכתוב קוד כמו איזה קייבמנס, אוקיי? ממש, הם צריכים לכתוב את הקוד של עצמם. והיום כאילו הם לא כל כך צריכים לחשוב, לא כל כך צריכים לחשוב, אוקיי? בואו נדבר על... עכשיו, אני לא רוצה להישמע ביקורתי או שיפוטי, כי היה פה דברים באמת מהממים, כי הקטע פה הוא באמת התהליך של הדיסקאברי והמומחה הזה שנמצא לך בכיס, וזה מטורף, ואני חייב להגיד, אני לא הייתי עושה 90% ממה שעשיתי אם זה לא היה AI. אבל באיזשהו מקום תמיד בחרתי בדרך הארוכה, בגלל אותו צריבה של כאילו, אוקיי, אני מסכן פה איזה משהו, וגם יחסים עם מסכים, וכאילו זה קצת העולם שלי, האיזון עם טכנולוגיה, כי אני לא רוצה להגיע למצב שאני מתמכר ליותר מדי יכולות, שבסופו של דבר המגדל שלי מתערער ונופל, ביום שהמסך יעלה למעלה, אוקיי? אז אנחנו צריכים למצוא את האמצע. אז מה חשוב? אם נמשיך בדרך הקלה, אוקיי, והמהירה, בלי לחשוב יותר מדי, אנחנו מסתכנים בלאבד את הדבר הכי חשוב שיש לנו, טכנולוגיה. והדבר הכי חשוב באמת זה אנחנו, מה שהופך אותנו לאותנו. הקושי לצלוח אתגרים ולשבת מול דף ריק. היום אתה רוצה לכתוב משהו בדוקס, ישר קופץ לך, אתה רוצה שג'מיני יעזור לך? אתה רוצה שזה? אל תחשוב יותר מדי. פשוט כאילו, הנה בבקשה, תלחץ 3 קליקים ויש לך מה שאתה רוצה. אוקיי? אז אנחנו מסתכלים בלאבד את מה שחשוב באמת, שתכלס, אני אגיד את זה בקול, זה החשיבה הביקורתית שלנו, זה החשיבה היצירתית שלנו. אוקיי? זה גם בעצם החשיבה, זה בעצם העצמאות שלנו באיזשהו מקום. אוקיי? עכשיו, איפה האמצע? אז אני לוקח את זה מעולמות האיזון הדיגיטלי, וחשוב לנו לנהל את המחירים האלה, בכלל להיות מודעים לדבר הזה. אני עכשיו נותן לכם ניצוץ של מודעות. בבקשה, חברים, אתם משלמים מחירים על זה שאתם משתמשים ב-AI. לא בהכרח שאתם משתמשים ב-AI, שאתם מפתחים תלות ב-AI, אוקיי?
אז חשוב להבין את המחירים האלה ולהציב גבולות, ומה שיפה בבינה מלאכותית, בסוכנים, סוכנים גם שלומדים אותך, סוכנים שהם בעצם מכירים אותך, אולי אפילו סוכנים שיודעים מי אתה רוצה להיות. אולי זה סוכנים שיכולים לעודד אותך. בכנס הקודם הרבה עלה כל מיני נושאים של המאמן המנטלי, אוקיי? למי שקשה לקום לפעמים בבוקר ולמצוא את הידיים ואת הרגליים, אגב שזה גם אני, כי אני כזה גם ככה לוקה ב-ADHD, אז הוא בעצם עוזר לי למצוא סדר. הוא בעצם מעצים אותי. מה ההבדל בין טכנולוגיה שואבת ומדכאת לטכנולוגיה מעצימה, אוקיי? אפשר פשוט להגיד לו, תחשוב איתי ולא במקומי, אוקיי? אפשר פשוט להגיד לו את זה. עכשיו, זה לא פשוט להגיד לו את זה והוא יעשה את זה, כי יש פה מערכת הרבה יותר מורכבת. אבל אם אני הייתי רוצה ללכת ל-AI שלי, שהוא היה AI יחסית התחלתי, אוקיי? זה היה ChatGPT, עוד שהייתי ב-ChatGPT, והייתי אומר לו, תכתוב לי בבקשה פוסט של יום רביעי על איזון דיגיטלי. אם הוא מתנגד, אם הוא אומר לי לא, הוא לא כותב לך פוסט. תחשוב לבד. אם הוא היה מעודד אותי, הוא מזכיר לי מי אני רוצה להיות גם כשאני ממהר. גם כשאני עכשיו, אני חייב פוסט עכשיו כי אני הבטחתי שזה יקרה ביום ראשון. אם הוא אמר לי לא, אבל הוא לא רק אומר לי לא, הוא היה אומר לי מה כן. הוא היה אומר לי, תשמע, תענה לי על כמה שאלות. תענה לי על כמה שאלות, בוא נעשה תהליך דיסקאברי. ואחר כך, תעשה לי הקלטה, כי אני יודע שאתה אוהב הקלטות. כמו איפה נטע, אני גם, הקלטות זה לגמרי המדיום שלי, אבל אני גם מתרגל את המדיום של כתיבה. כי זה שני מדיומים שונים, מאמנים שרירים שונים של הקוגניציה שלי, שאני צריך אותם כדי להיות יותר אני. אז יש לי חוק, וזה החוק הראשון, החוק המקור של co-thinking, איזושהי גישה שהתחלתי לפתח לפני תקופת הסוכנים שלי לפחות, כשראיתי לאן זה הולך. אז בעצם כל סוכן, כל פיצ'ר, כל יכולת שאנחנו מקבלים מ-AI שהוא מייצר לנו תלות, אוקיי? אנחנו מחויבים בעצמנו, יחד עם ה-AI, לפתח מנגנון ששומר או מגביר את העצמאות שלנו, את העצמאות האנושית שלנו. תלות תתפתח, תרצו או לא תרצו, זה יקרה, אבל ביכולתכם לפתח עם אותו מנגנון שמייצר את התלות, שבעצם מנוון אותנו קוגניטיבית, אנחנו יכולים להגביר את עצמנו. איך אנחנו עושים את זה? על קצה המזלג, ולא ב10 דקות. פשוט תהליך, למשל, במקום לתת לי תשובה, בוא נעביר תהליך סוקרטי. יעני סוקרטס, אולי הוא נותן תשובות, הוא היה מוביל את נקרא לזה משתמשים שלו, הוא היה מוביל את המשתמשים שלו, ותוך כדי שאלות, והיה מביא אותם לנקודה. ככה שהם גם מקבלים איזושהי תשובה, אבל גם זו תשובה שיותר מדויקת אליהם, מהדהדת את מי שהם באמת. הבנה עמוקה, 70% ממה שאני עושה עם קלוד, אין לי מושג. אתם מכירים את אחרי הסדנה של תום, ללחוץ לו אישור כמה פעמים, ואתם מפחדים שעוד שנייה המחשב הולך להתפוצץ? אין לנו מושג מה קורה שם בפנים. אז התחלתי עם איזשהו מייקרו-לרנינג. והתחלתי לדבר עם חבר שלי, שהוא אחד המפתחים הראשונים של טבולה, והוא מין מפתח על, ואני מדבר את השפה של תכנות. ובחיים לא חשבתי שאני אוכל, כאילו, אבל זה הכל מהדרך, ולא ללכת על הדיפולט. והמוח שלנו, הדיפולט שלו, זה פשוט, זה לא קשור לעצלנות, זה לא עצלנות. זה בכלל מנגנון הישרדותי שאומר, תשמור אנרגיה, כי תכף אתה צריך לברוח מאריה, אוקיי? האנרגיה, כאילו, מה שלוקח לנו הכי הרבה אנרגיה, זה הפריפרנטל קורטקס, אוקיי? זה החלק הזה, שהוא נכבה גם ככה, אוקיי? כי המערכת הלימבית היא הרבה יותר חזקה, ועל בסיס זה יושב כל נקרא לזה ההרגלים שאנחנו לא אוהבים, אוקיי? משהו, נקרא לזה המערכת היותר יצרית. ובסופו של דבר, עידוד עצמאות, אנחנו צריכים שגם כשאנחנו בונים מערכת עם AI, ביום שה-AI נופל או המסך עולה, אני עדיין יוכל לתפקד ולא להיתקע. אני אוהב לקרוא לזה מודל הפיגומים, אנחנו לא ניגע בזה. אבל אני והסוכנים שלי, אנחנו פיגומים של מערכת אוטונומית, לוודא שאני עובד דרכה. גם אם הסוכן נופל, אני עדיין יכול לייצר הצעות מחיר מגניבות דרך האתר, או לייצר אתר של בלוג, או ממש כל דבר שאני חושב. ואם לא היה לי את הדבר הזה, אני פשוט הגברתי את התלות שלי. אז תחשבו שאנחנו מעבירים את האחריות ל-AI. כל פעם שאנחנו מקבלים כוח על שמייצר תלות אצלי, אוקיי? ה-AI עצמו מודע לעצמו, והוא אומר, היי, תקשיב, כדי שתהיה יותר אתה ותהיה יותר עצמאי, בוא נבנה את זה בצורה הזאת.
אז זה חלק ממשהו גדול יותר, ואנחנו צריכים לעבור מחשיבה, או מסוכנים שחושבים בשבילנו, אנחנו צריכים לעבור לחשיבה משותפת. Code thinking, אנחנו לא ניגע בזה עכשיו כי זה רק 10 דקות, ואני מאחל לכם שהיום אתם תשימו לב ותקשיבו לאינטואיציה הקטנה הזאת בבטן, הצביטה הקטנה הזאת בבטן, שאומרת לכם האם זה בסדר, האם זה לא בסדר, השימוש הספציפי הזה, זה אינדיקציה קטנה שאומרת לכם, זה צריך להיות יותר שלכם. ותלכו עם זה ותדברו את זה. מה שנטע דיבר על ארטיקולציה, תדברו את זה, הוא יעזור לכם, כי הוא שם, הוא באמת רוצה לעזור לכם. ואני שולח אתכם הביתה עם מתנה. אז אתם מוזמנים לסרוק פה את הברקוד. טאדה! הברקוד הזה יביא אתכם לקיט של co-thinking, שאתם יכולים בעצם עם הסוכן שלכם להזין לו או חוקה, או תהליך דיסקאברי, שאתם ביחד כותבים חוקה, מי אתם רוצים להיות, מה אתם לא רוצים שה-AI ייקח לכם, מה אתם עושים באיזון, אוקיי? כי בסופו של דבר אנחנו מרוויחים כוחות על, אבל תהיו מודעים למחירים, ותהיו מודעים למה אתם מוכנים לשלם ומה לא, אוקיי? וזהו, אני רותם אבני, אני עושה המון דברים, ואני בעיקר בונה עכשיו לאנשים סוכנים, כי זה חם, וזה הקטע. ואני חוקר ולהוט למצוא את האיזון בין אדם, טכנולוגיה ובינה מלאכותית.